הגמרא במסכת סוכה מספרת על מספד גדול שיהיה לעתיד לבוא. הגמרא לומדת מפסוק בספר זכריה שלעתיד לבוא יהיה מספד גדול, ושואלת הגמרא על מה יהיה המספד. אומרת הגמרא שתי תירוצים, שתי פירושים, ואנחנו שמחים שיש שתי פירושים. לשמחתנו יש שני פירושים. למה לשמחתנו? כיוון שהפירוש הראשון אומרת הגמרא שהמספד יהיה על זה שנהרג משיח בן יוסף. והתירוץ השני אומרת הגמרא שהמספד על זה ששחטו את היצר הרע. אז הגמרא כבר שואלת, לעשות מספד על זה ששחטו את היצר הרע צריך לעשות משתה, לא מספד. זו שאלה שהגמרא שואלת ומתרצת. אבל על כל פנים יש שני תירוצים. עכשיו למה אנחנו שמחים שיש שני תירוצים? כי אם לא היה שני תירוצים, היה רק תירוץ אחד, שזה על משיח בן יוסף, אז לא היה מועיל התפילות שלנו להציל את משיח בן יוסף. עכשיו יש אפשרות שבשמיים יפסקו הלכה כמו התירוץ השני. והתירוץ הראשון, משיח בן יוסף לא יצטרך להאריך. הגמרא במסכת סוכה אומרת שלעתיד לבוא יהיה מספד גדול. שואלת הגמרא על מה יהיה המספד, אז אומרת הגמרא שתי תירוצים. אחד, אומרת הגמרא, יספידו את משיח בן יוסף שנהרג. והתירוץ השני, יספידו את היצר הרע שנשחט. אז אומר רבנו אריה הקדוש, מכיוון שיש שתי תירוצים, אז יכול להיות שהתירוץ הראשון בעזרת השם לא יתקיים. לכן אנחנו מתפללים שמשיח בן יוסף לא יהרג. זה עשייה. לכן אמרנו, אומרים, טוב שיש שני תירוצים, כי אם היה רק תירוץ אחד, אז היה חייב להתקיים, כי הגמרא זה תורת אמת, אז היה חייב להתקיים. עכשיו שיש שני תירוצים, התירוץ הראשון לא חייב להתקיים. לכן, רבנו אריה הקדוש, פעם שמעתי מאחד מגדולי הפוסקים, שמעת קומבינה, שמעתי פעם אחד מגדולי הפוסקים, הרב זילברשטיין מבני ברק, שהוא אמר, הקדוש ברוך הוא רוצה שנעשה איתו קומבינה, שאנחנו מתפלפלים להתיר, אז הקדוש ברוך הוא שמח בפלפולים האלה. אפשר לשאול שאלה? לא, סליחה, שאלה בסיסית. משיח זה אחד שמושכים אותו בשמן המשחה. איך זה משיח? מה ליוסף ולשמן המשחה? סגר, תכף אנחנו מתקדמים, תכף אנחנו מגיעים, תכף נגיע לזה, נגיע לכל הנקודה הזאת. תכף נגיע לנקודה הזאת. בהמשך הגמרא אומרת שמשיח בן דוד רואה את משיח בן יוסף הרוג, והוא מפחד מזה. הוא בעצמו מפחד, אם הרגו כזה צדיק גדול משיח בן יוסף, אולי גם אותו יהרגו. אז אומרת הגמרא שהוא מבקש מהקדוש ברוך הוא שהוא יזכה לחיים. אומרת הגמרא, הקדוש ברוך הוא אומר, עד שאתה לא ביקשת, דוד כבר ביקש עליך. חיים שאלת, חיים נתן לך. אז מה זה חיים שאלת, חיים נתן לך? זה הולך למשיח בן דוד, שעתיד לבקש מהקדוש ברוך הוא שיזכה לחיים, ודוד המלך אומר, עוד לפני שאתה ביקשת, הקדוש ברוך הוא כבר נתן לך חיים. אתה לא קשור לגזירת המיטה. הסכנה של מיטה זה הולך על משיח בן יוסף. משיח בן דוד הוא חי חיים נצחיים. גם אם הוא ימות, זה לא בחינה של מיטה שאנחנו מבינים, אלא הוא שייך בבחינה של חיים נצחיים, משיח בן דוד. זה בקצרה הגמרא. זה גמרא במסכת סוכה בדף נ"ב. שואל רבי צדוק הכהן מלובלין, הוא שואל כמה שאלות על הגמרא הזאת. הוא אומר, דבר ראשון, למה, בשביל מה עם ישראל בכלל צריך שתי משיחים? מה שאלת? מה ליוסף ולמלוכה? הרי המלוכה נקבעה עוד בחיי יוסף. בברכות של יעקב אבינו הוא אמר, הוא קבע, יהודה אתה יודוך אחיך. המלוכה בעם ישראל זה בשבט יהודה. מה ליוסף ולמלוכה? כי משיח זה מלך. למה, בשביל מה עם ישראל צריך שני מלכים? ואיך זה יכול להיות שיהיה מלכות לא בשבט יהודה? הרי על זה נהן שוח השמונאים, על זה שהם רצו, שהם לקחו לעצמם את המלכות. אז השאלה הראשונה ששואל רבי צדוק הכהן, מדוע צריך שיש שתי משיחים, שזה שתי מלכים? דבר שני, שואל רבי צדוק, מדוע אצל משיח בן יוסף אנחנו רואים שהוא בסכנת מיתה,
כל כך הוא בסכנת מיטה, שרבנו הארי הקדוש תיקן, כתוב את זה בסידורים הספרדים ובברכת בוני ירושלים, להתפלל על משיח בן יוסף שלא ימות. זה הרואה שהוא בסכנת מיטה. ולעומת זה, משיח בן דוד הוא בבחינת חיים נצחים, לא שייך אצלו מיטה. אצל משיח בן דוד שואל את שתי השאלות האלה, שואל רבי צדוק הכהן מלובלין, אומר פה יסוד מאוד מאוד עמוק, הוא מסביר פה נקודה מאוד עמוקה. הוא אומר, באמת גם משיח בן יוסף וגם משיח בן דוד זה מלכים אמיתיים בעם ישראל. מה זה נקרא מלך בעם ישראל? מלך בעם ישראל זה לא פוליטיקה, זה לא בחירות, זה לא קשור בכלל כמובן לדברים האלה. משיח בעם ישראל זה המלוכה, המשיח זה, הוא מגלה ומוריד לעולם שלנו סדר הנהגה שלמה של הקדוש ברוך הוא. ומכיוון שכל הבריאה כולה, מראשיתה ועד אחריתה, היא בנויה על שני יסודות, זה שתי צינורות, שתי ענפים של הנהגה ושל שפע ושל תיקון בעולם, לכן צריך שיהיו שני משיחים. משיח להנהגה א' זה משיח בן יוסף, משיח להנהגה ב' זה משיח בן דוד. זה הנקודה הראשונה, שיש שתי הנהגות מתחילת בריאת העולם, יש שתי הנהגות, והשורש של ההנהגות האלה זה יוסף ודוד. לכן המשיחים הם משיח בן דוד, משיח בן יוסף. אומר רבי צדוק, איזה הנהגה הם מגלים בעולם? מה התפקיד שלהם לגלות? כי זה סדרי הנהגה שלמים בבריאה, מה שהמשיחים מגילים. אומר רבי צדוק יסוד מאוד מאוד עמוק בדבר הזה. אומר, יוסף ומשיח בן יוסף מגלים את הסדר שנקרא פשט התורה. מה זה פשט התורה? הפשטות של התורה. כתוב בפרשת ניצבים, סוף פרשת ניצבים, ראה אנוכי נותן לפניכם את החיים ואת המוות, את הטוב ואת הרע, ובחרת בחיים. התורה אומרת, יש יצר טוב, יש יצר רע, והתורה מצווה עלינו לבחור בטוב. הקדוש ברוך הוא אומר, הרבה פעמים שואלים אם יש בחירה או אין בחירה. אנחנו לא יודעים אם יש בחירה או לא. מהשכל שלנו, מההבנה שלנו, אנחנו לא יודעים אם יש באמת בחירה או אין בחירה. התורה, שהיא תורת אמת, מגלה לנו יש בחירה. אז המשיח בן יוסף הוא ההנהגה של הבחירה בעולם. הוא מגלה את הסדר של הבחירה בעולם. ומה זה אומר, מה זה אומר בחירה? בחירה זה אומר, אדם צריך לעשות מסירות נפש ולהשתדל בכל כוחותיו וביכולת שלו, סור ומרע ועשה טוב, להתרחק מהרע ולעשות טוב. זה נקרא הנהגת הבחירה. אומר רבי צדוק, אבל זה רק הנהגה אחת. יש הנהגה נוספת שבשורש שלה היא הנהגה יותר גבוהה מהנהגת הבחירה. וזה ההנהגה של דוד, ושמגלה, יגלה אותה בשלמות, משיח בן דוד בעולם. איזה הנהגה? זה נקרא ההנהגה של ההכנעה. ההכנעה, פירוש הדבר, לקבל את מה שהקדוש ברוך הוא עושה בעולם ולהסכים עם הקדוש ברוך הוא. יש מצבים שיש לנו בחירה, ואנחנו צריכים להשתדל לעשות, לסור מרע ולעשה טוב. אבל יש מצבים בחיים שהקדוש ברוך הוא מכניס את האדם לאיזושהי מציאות מסוימת, לאיזו פינה מסוימת, ולא משנה מה האדם יעשה. יבעט, יתפס על הקירות, יתפלל, הכל יעשה, לא יעזור שום דבר. הקדוש ברוך אומר, זה הפינה. אתה רואה, יש לך פה דלת אמות, אתה תהיה פה בדלת אמות האלה, ולא יעזור לך שום דבר. אומר רבי צדוק, מדוע הקדוש ברוך הוא מניק ככה את האדם? אומר, יש בזה סוד, בנקודה מאוד מאוד עמוקה. יש מצבים בחיים שאדם צריך להכיר שבמצב הזה הוא חסר אונים. ואם אין מצבים שאדם הוא לא חסר אונים, לעולם, אומר רבי צדוק, לעולם האדם לא יגיע לתיקון שלו. למה? דווקא מהחוסר אונים, דווקא במצבי החוסר אונים, אדם לא יגיע לתיקון שלו. אומר רבי צדוק, למה? מה הסיבה? הוא אומר, אם הקדוש ברוך הוא היה מנהיג את העולם רק בבחירה, שהכל היה תלוי בנו, שאנחנו יכולים להיות סור מרע ועשה טוב, עם ישראל זה עם של צדיקים הכי גדולים בעולם. כל יהודי זה כתוב בלקוטי מוהר"ן, תורה מ"ט, הנשמה, הלב של האדם היהודי בוער עד אין סוף, אנחנו חלק אלוק ממעל, אנחנו בוערים עד אין סוף. אז כל עם ישראל היו הצדיקים הכי גדולים בעולם. אבל, אומר רבי צדוק, היינו הצדיקים הכי גדולים בעולם, אבל לא היינו מביאים את העולם לתיקון. בשום פנים ואופן. מדוע לא? מכיוון שכל עוד, כל עוד, הכל תלוי באדם, והאדם יכול לבחור להיות סור מרע ועשה טוב, והכל תלוי בנו, אנחנו נעשה הכי הכי טוב בעולם, אבל לעולם לא נצליח להתגבר
על מידת הגאווה, אפילו בדקות, אבל תמיד נרגיש את ההרגשה, תראה הקדוש ברוך הוא, אשריך שיש לך יהודי כמוני, כל הדור זכאי בזכותי, אם לא אני, ספק אם היה קיום לתל אביב בסביבותיה. אם האדם היה רק בהנהגת הבחירה, פעם שמעתי אחד מהצדיקים שבדור, האדמו"ר מפוריסוב, שהוא אמר, אם האדם היה רק בהנהגת הבחירה, אז לא היה נמלט מהאדם שהוא ילך ברחוב ויהיה לו, הוא יתפלא איך אנשים לא משתחווים לו. מה, לא רואים והוא הולך פה ברחוב? ואם הוא היה מתווץ, אז מה היה התירוץ של זה? אז הוא היה אומר, אני צדיק נסתר, אני צריך לזכות את, אני צריך לזכות את הדור בדרך נסתרת. אומר רבי צדוק, בשביל זה צריך את הנהגת משיח בן דוד. שהקדוש ברוך הוא יביא את האדם לפינה כזאת, והאדם יעשה את כל ההשתדלות בעולם, הוא ירגיש שהוא לא יכול. חסר אונים, הוא לא יכול לעשות שום דבר. אם הוא לא יכול לעשות שום דבר, מה רוצים מהאדם במצב כזה? אומר רבי צדוק, זו נקודה מאוד מאוד עמוקה. אומר רבי צדוק, הקדוש ברוך הוא רוצה שהאדם יסכים איתו עם המלכות שלו במקום הזה. מה זה נקרא להסכים עם המלכות של השם? אתה יודע יותר טוב ממני. שהאדם יגיד לקדוש ברוך הוא, מסתבר שאתה יודע יותר טוב ממני. ואם שמת אותי במקום הזה, זה הדבר הכי נכון והכי טוב שיכול להיות בעולם, אף על פי שאני לא מבין את זה. הנקודה שהאדם לא מבין את זה, כי אם האדם היה מבין, אז לא היה לו ניסיון. הנקודה שהאדם לא מבין את זה, איך זה הדבר הכי טוב בעולם, ואם זה הדבר הכי טוב בעולם, איך אני צריך לקבל את זה? באהבה ובשמחה. אם נעשה פה הדבר הכי טוב בעולם, אז אני רק צריך להישאר לי. כל מה שנשאר לי זה רק לקבל את זה באהבה ובשמחה, לעשות ריקודים, שקורה כזה דבר. אומר רבי צדוק, אומר, פי אלפים, פי אלפי אלפים, ככה אומר, הרבה יותר קשה לעשות את תיקון דוד אשר את תיקון יוסף. לקבל את ההנהגה של הקדוש ברוך הוא ולהסכים איתו שכך השם רוצה, ואם זה מה שהוא רוצה אני אקבל את זה בעבר ושמחה, אומר רבי צדוק, זה פי אלפי אלפים יותר קשה לעשות את המסירות נפש הכי גדולה לקדוש ברוך הוא. ואיך מנהיג, איך הקדוש ברוך הוא מנהיג אותנו, ואפשר לראות את זה הרבה פעמים, הקדוש ברוך הוא מנהיג אותנו, ולפעמים זה יכול לקחת חודשים, לפעמים שנים, לפעמים עשרות שנים, עדיין יוסף. האדם מונהג לגמרי ביוסף, הוא כל כולו כוחות, יכולות, ועושה, הוא צור מרע ועשה טוב, אבל חייב להיות שלב בחיים של האדם, שהקדוש ברוך הוא פתאום תופס אותו פה בצברון, ופתאום תופס אותו, שם אותו בתוך דלת אמות, סגר עליהם המדבר, ואומר לו, עכשיו אתה תהיה בפינה הזאת, ולא יעזור לך שום דבר. לפני 20 שנה, אני אספר לכם משהו, לפני יותר מ-20 שנה, הייתי אצל האדמו"ר מפוריסוב, שהשם שלו זה רב עקיבא, אחד מהצדיקים הגדולים בדור. האדמו"ר מפוריסוב, הוא בעצמו, אני הכרתי את אבא שלו קראו לו רבי בנימין רבינוביץ', רבי בנימין הצדיק, מהבד"ץ של העדה החרדית בירושלים. זה דור אחרי דור, דור שביעי של היהודי הקדוש בפשיסחה. האדמו"ר בעצמו, רב עקיבא, הוא מגיל 13 לא רואה כל מה שקורה ברחוב. העיניים עצומות, תלמיד חכם, גאון עצום, עשרות שנים הוא לומד קבלה, חברותה עם הרב בצרי, הרב בצרי יושב בשיעורים שלו בקבלה. אמר לי האדמו"ר בלשון הזאת, אומר, הייתי בן 35, אומר, מה אני יודע? אומר, אני לא יודע כלום, אני רק יודע דלת אמות של תורה. הוא היה גם דיין, גם מקובל, גם יש לו כולל, הכל יש לו בעולם. מיום אחד, אומר ככה, מיום אחד, הקדוש ברוך הוא לקח לי את הכל, אני לא יכול ללמוד, אני בקושי יכול להתפלל. לא, אומר לי, עכשיו, זה לא בעל תשובה שעובר עליו מה שעובר עליו. אומר, אני לא יודע מה קורה. אומר, הייתי באלם. אומר, אני לא יודע מה קורה. אומר, הלכתי לדוד שלי. הלכתי לשאול לדוד שלי, כבוד הדוד, מה קורה? דוד שלו קראו לו רב אושר פריים, היה אחד מצדיקי ירושלים. אז הוא הלך אליו, פרי הארץ, הלך אל רב אושר, אמר לו, דוד, אני לא יודע מה קורה לי, אני בן 35. אני לא יכול ללמוד, אני לא יכול להתפלל, אני לא יודע מה קורה. אז אמר, וכל זה סיפר לי האדמו"ר. אומר, ואתה יודע כמה בעטתי, התנגדתי, עשיתי את הכל כנגד ההנהגה של הקדוש ברוך הוא. אמר לי, הדוד שלי, רב אושר, אמר לי, רב עקיבא, יש ליד שמואל הנביא שדות. תתחיל ללכת לצעוק בשדות לקדוש ברוך הוא הרבה הרבה שיושיע אותך מהמקום שבו אתה נמצא. ועד שאתה לא תעשה את זה, שום דבר לא יעזור לך.
סיפר לי רב עקיבא, זה באמת יהודי קדוש, הוא היה יותר מעשר שנים, הוא הלך מהבוקר עד הערב לשדה. עומד, למדתי שצריך לצעוק לקדוש ברוך הוא. אז זה נקרא הנהגה של דוד. הנהגה של דוד זה שמכניסים את האדם לדלת אמות, סוגרים עליו, ואומרים לו, במקום הזה תסכים עם הקדוש ברוך הוא. עכשיו פה תסכים עם הקדוש ברוך הוא. איך, מה עושים? אז הרבה דרכים למקום. לקדוש ברוך הוא יש הרבה דרכים. פתאום הקדוש ברוך הוא לוקח מהאדם את הפרנסה. פתאום לוקח לו את המוח. פתאום לוקח לו את הבית. פתאום לוקח לו את הילדים. פתאום לוקח לו את הנפש. והאדם לא יודע מה. האדם לא יודע מה לעשות. אז אומר רבי צדוק, במצבים האלה צריך לדעת, במצבים האלה אין עצה ואין תבונה, רק ללמוד את הדרכים ואת העצות איך בורחים לקדוש ברוך הוא. כי אין פה, בעולם הזה, הפתרון לא פה. אין פתרון בעולם הזה. למה אין פתרון? אומר רבנו בסיפורי מעשיות, במעשה מבעל תפילה, שהיה גיבור, שהיה שולח את הגיבורים שלו ממרחק 50 אמה. זה הסוד של סוכות. היה שולח את הגיבורים שלו ממרחק 50 אמה. והיה שולח אותם לעיר. והיה אומר לעיר, תיקלו לפניי. ואם העיר הייתה נכנעת, אז אומר רבנו, הגיבור לא היה בכלל מתקרב לעיר. היה עובר על פני העיר, היה נוסע, לא היה מגיע אליי בכלל לעיר. אבל אם העיר לא הייתה נכנעת, היה מגיע עם הגיבורים שלו, ואף אחד בעולם לא יכול לעמוד כנגדו, והיה מחריב את העיר לגמרי. אומר רבי נתן, מי זה הגיבור הזה? ורבנו אומר, מסיים את הקטע הזה ואומר, לא רצה הגיבור אל ההכנעה. אומר רבי נתן, זה הנהגת הגבורות של הקדוש ברוך הוא. 50 פרסאות זה משאר ה-50 של הקדושה, שהקדוש ברוך הוא שולח את הגיבורים שלו, זה הדינים שיורדים לעולם. ולא רצה הגיבור אלא הכנעה. מדוע? למה הקדוש ברוך הוא רוצה את ההכנעה? כי אם לא תהיה הכנעה לקדוש ברוך הוא, כל מה שעשינו עד אותו רגע לא עולה. למה הוא לא עולה למעלה? הוא לא עולה למעלה מכיוון שכל מה שעשינו עד אותו רגע לא באשמתנו. זה חייב להיות ככה, זה הדרך. אבל חייבים גם את הנקודה שלא רצה הגיבור אל ההכנעה. עד אותו רגע, כל מה שעשינו, כתוב בספר שהזכרתם, פרי הארץ, כל מעשיו של האדם היה אנשי השם אשר היו מעולם, לעשות לו שם ותהילה. אם האדם חכם, אז הוא מכוון על העולם הבא. אז בעולם הבא כבר יכירו אותי. פה בעולם הזה, גוש דן לא יודעים איזה זכות יש להם. אבל זה ככה צריך להיות. זה הכל רק בשביל הגאווה. מתי האדם יכול לתקן את הגאווה? אומר רבי צדוק, רק בנקודה, פרי הארץ, אומר רק בנקודה של ההכנעה. אם אדם זוכה לקבל ולהסכים עם ההנהגה של הקדוש ברוך הוא, באותו רגע, את כל השנים, באותו רגע הוא מתקן את כל השנים שהיו עד הרגע הזה, ומעלה את כולם. כי הגיבור זה הגבורות של השם, לא רוצים עכשיו מלחמות, לא רוצים שנפתור את הבעיה, לא רצה הגיבור אל ההכנעה. הכנעה פירושו, אני מסכים עם המלכות של הקדוש ברוך הוא. אני מסכים שכך השם עושה בעולם, והקדוש ברוך הוא יודע הכי טוב מה לעשות, ואני מקבל את ההנהגה הזאת. ואז נכללים שתי המשיחים ביחד. אומר רבי נתן בליקוטי הלכות, זה על פי תורות, כמה תורות בליקוטי מוהר"ן. כל העבודה של האדם בעולם הזה זה לזכות לעשות עבודה של יוסף ודוד ביחד. משיח בן יוסף ומשיח בן דוד. מדוע? כי יש מצבים שאנחנו חייבים למסור את הנפש להיות סור מרע ועשה טוב. והקדוש ברוך הוא רוצה את המסירות נפש. אבל יש מצבים בחיים שאנחנו צריכים ללמוד את סוד ההכנעה. להכנעה פירושו של דבר, זה לא שאני אומר לקדוש ברוך הוא טוב, אתה יותר חזק ממני. זה לא הכנעה. הכנעה פירושה שאני מקבל את זה באהבה ובשמחה את מה שהשם עושה. זה הכנעה אמיתית. עד שאדם לא יקבל בשמחה את מה שהקדוש ברוך הוא עושה איתו, אז זה לא יפסיק. אז הוא ישלוח לו עוד גיבורים. כי הגיבור בשער החמישים של הקדושה יש לו הרבה גיבורים. ואתה גיבור לעולם השם. אנחנו לא יכולים נגד השם. אז ההכנעה, המסירות נפש זה יוסף. ההכנעה זה דוד. כל הבירור, הדעת השלם בעולם, זה לברר את שתי ההנהגות האלה ביחד. מתי אנחנו צריכים להיכנע, מתי אנחנו צריכים למסור את הנפש.
כשאדם זוכה לברר את הדעת הזאת, כשאדם זוכה לברר את הדעת הזאת, אז הוא זוכה, ככה כתוב בליקוטי מוהר"ן תורה ו', אזי ימין השם פשוטה לקבל את תשובתו. הקדוש ברוך הוא פותח לו את כל השערים של התשובה בימין. בימין הכוונה וחסדים. הכוונה שהאדם מתחיל, מתי האדם, התשובה שלו מתקבלת בחסדים ומידת החסד. כולם חוזרים בתשובה, התשובה של כולם מתקבלת. אין כזה דבר. יהודי רק מתעורר. אפשר רק שאלה, למה זה שתי דברים סותרים, הכנעה ומסירות נפש? השאלה שלך מאוד מאוד עמוקה. מאוד עמוקה, אני אסביר לך. כי באמת, גם לשורש של ליסף ולדביד, יש שורש יותר עליון. וזה שתי ההנהגות שנקראות הבחירה והידיעה. יוסף, אנחנו דיברנו מסירות נפש. אבל מה שמונח במושג מסירות נפש, שיש בחירה בעולם. והתורה גם אומרת לנו יש בחירה, ובחרת בחיים. בד בבד, יש עוד דעת בעולם, והדעת אומרת, נקרא שם הוויה. מה זה שם הוויה? רב חזקאל לוינשטיין כותב בספר שיחות אלול. אומר רב חזקאל לוינשטיין, שמי שחושב שהקדוש ברוך הוא משגיח בהשגחה פרטית על כל דבר בבריאה, בעולם, טועה. לא זה מלכות השם, כך הוא כותב. שיחות אלול, עמוד סמך זין. למה אנחנו אומרים את העמוד? כי אף אחד לא מאמין לנו שזה כתוב. ורב חזקאל לוינשטיין כתב את זה. לכן למדנו את העמוד הזה בעל פה, שנוכל להפנות. זה אומר שם, אומר רב חזקאל לוינשטיין כך, בלשון הזאת, אומר, מלכות השם זה לא שהקדוש ברוך הוא משגיח בהשגחה פרטית על כל דבר ודבר, אלא הקדוש ברוך הוא מהווה כל דבר ודבר להיות בדיוק כפי שהוא באותו רגע. באותו רגע. ואז הוא שואל את השאלה, רב חזקאל לוינשטיין שואל את השאלה, אם כך, גם את המצוות ואת העבירות שלנו מהווה. על מה שכר והעונש? תשמע דבר נורא שאומר רב חזקאל לוינשטיין, אומר, על מה מענישים את האדם? על זה שהיה נדמה לו שהוא עשה עבירות. עכשיו צריך לדעת חשוב לדעת, חשוב לדעת, רב חזקאל לוינשטיין היה בדורו מגדולי בעלי המחשבה וההשקפה. אם הוא כותב כזה דבר בספר, הדבר הזה צריך לימוד עמוק. צריך לימוד עמוק, זה לא איזה דיבור באלמה. אז זה בכלליות מאוד גדולה התשובה למה ששאלת. אם נספיק, קצת ניכנס לנתיב הזה. אבל תכף נראה את הנקודה. למעשה, ההכנעה והמסירות נפש, ההכנעה והמסירות נפש זה לעשות שלום, לעשות שלום בין שני הדברים הסותרים, הבחירה והידיעה. כי רבנו אריה הקדוש כותב, הבחירה היא אמת והידיעה היא אמת. איך מיישבים את זה ביחד, תודה רבה, איך מיישבים את זה ביחד, זה הסוד. זה כל העבודה שלנו בעולם הזה, זה לעשות שלום בין הבחירה והידיעה. זה הסוד שכתוב בספר יחזקאל. ולקחתי את עץ אפרים, משיח בן יוסף, ועץ יהודה, ועשיתים לאחדים בידי. מה זה לאחדים בידי? האחדות של שתי המשיחים, בדעת. לעשות אחדות בדעת של הדרך של המסירות נפש והדרך של ההכנעה, שזה בעצם הבחירה והידיעה. לעשות שלום, זה הגאולה, זה סוד הגאולה. לעשות שלום בין שתי ההנהגות האלה. אז אנחנו, דבר ראשון... רק ליישב, בחירה זה יוסף, ידיעה זה דוד? לא, הפוך. בחירה זה יוסף וידיעה זה דוד. מסירות נפש זה דוד ויוסף, יוסף ודוד. מסירות נפש, מסירות נפש זה בחירה, זה יוסף, זה יוסף. לכן יוסף מסר את הנפש לעמוד בניסיונות והצליח. אבל דוד המלך גם אמר לקדוש ברוך הוא, בחנני השם ונשני. הקדוש ברוך הוא אמר לו, אמרת, ביקשת. מי, מה? זמותי בא לי עבור פי. מי היה נותן זמם לפה שלי כשאמרתי בחנני השם ונשני? כי דוד המלך צריך לגלות את סוד ההכנעה.
אז בעצם רק אם הבנתי, כלומר אתה אומר שבעצם יוסף זה מסירות נפש, אז מסירות נפש זה בחירה, כי מסירות נפש זה אומר שאתה עכשיו עושה משהו מדעתך. בדיוק. אתה מוסר את נפשך על משהו, אז יש פה בחירה של בחירה. בדיוק. אבל גם בדוד, למרות שזה הכנעה, וגם שם יש מסירות נפש בזה שאתה נכנע לרצון השם, אבל זה שונה, כי זה מסירות נפש על דבר שהוא, על ידיעה, כבר ההכנעה היא לא, אין פה עוד אופציה אחרת. מסירות נפש תמיד כי יש עוד משהו. כן. כל אדם חייב להכליל את שתי הדברים. וזה לפי המצבים והנהגות שהקדוש ברוך הוא מנהיג אותנו. לפעמים הקדוש ברוך הוא מנהיג אותנו בבחירה, במסירות נפש. ואז אנחנו חייבים לעשות סור מרע ועשה טוב, הכי טוב שאנחנו יכולים לעשות. אבל צריך לדעת, תמיד תמיד יגיע המצב של ההכנעה. וזה סייעתא דשמיא שיגיע. כי אם לא היה מגיע המצב של ההכנעה, אנחנו היינו הבעלי גאווה הכי גדולים בדור. ולתקן את זה אי אפשר. יש מדרש פליאה, מדרש פליאה. המדרש מספר מדרש, זה מדרש רבה, פרשת וישב. אומר המדרש, יוסף הצדיק, יוסף, הרי זה הבחירה. שנה שלמה, היה לו את הניסיונות הכי קשים בעולם, שבחור בן 17 יכול לעמוד. כתוב, כתוב, בבוקר, לבושים של בוקר זה לא לבושים של לילה. שמה לו פה מקלות על הצבא, סגר את העיניים, פתחה לו את העיניים. כל הניסיונות. אומר רבנו שלא עמד אדם מעולם בכאלה ניסיונות נוראים של פיתוי שעמד יוסף הצדיק. שנה שלמה הוא עמד בניסיון. מה קרה ביום האחרון של השנה? כתוב, ויבוא יוסף ביתה לעשות מלאכתו. אומר מדרש רבא והגמרא במסכת סוטה. מה יוסף בא לעשות? הוא בא, אומרת הגמרא, הוא בא לעשות את העבירה, משת פוטיפר. אומר המדרש, בשעה שהוא בא לעשות את העבירה, התגלתה לו דמות דיוקנו של אביו, יעקב. אומר המדרש, דעה נוספת, לא הספיק יעקב אבינו, גם רחל בא. והתגלתה לו. אחרי שיוסף ראה את יעקב ואת רחל, ברח מהבית. כבר יש פה שאלה. אז אתה עמדת בניסיונות? איזה יהודי יראה את יעקב ואת רחל במראה נבואי ויעשה עבירה? אבל אומר אחד ממפרשי המדרש, המתנות כהונה, אחד מהמפרשים הידועים של מדרש רבא. אומר המתנות כהונה, אבל לי יש לי פנייה עצומה. הוא מביא מדרש שלא קיים המדרש כולו בידינו. היום כבר הוציאו אותו, זה נקרא מדרש אבקיר. זה מדרש חז"ל. אבקיר זה ראשי תיבות. אמן כן יהי רצון. אמן במהרה כן יהי רצון. ככה זה נקרא מדרש אבקיר. אומר, מה שכתוב והמתנות כהונה מביא את המדרש אבקיר. אומר, המדרש אבקיר, אין לי, אני לא יודע איך לפרשו. מה אומר המדרש? אומר המדרש, יוסף הצדיק ברח מהבית. כשהיה בחוץ, התגבר עליו יצרו, חזר בחזרה לעשות עבירה. כשהגיע לפתח של הבית, התגלה אליו הקדוש ברוך הוא. אמר לו יוסף, אם אתה נכנס לבית, אני לוקח אבן השתייה, אני לוקח את אבן השתייה, ואני מחריב את העולם. שמע את זה יוסף, ברח. שואל המתנות כהונה, שאלה שכולנו שואלים, איזה יהודי הוא ילך לעשות עבירה, הוא שומע את הקדוש ברוך הוא, אומר לו, אני הולך להחריב את העולם. מי ילך לעשות עבירה עכשיו? כשעצר מתגבר זה אפשרי גם להחריב את העולם בשביל העבירה. המתנות כהונה, זה הכיוון של התירוץ של המתנות כהונה. זה פשוט אבל. לא, תראה, זה לא פשוט שהקדוש ברוך הוא מתגלה לאדם ואומר לו את זה. כן. כשאדם אומר, יש אבא אמינא, אולי העולם יחרב, אז הוא יכול להסכים עם זה. אבל באמת הכיוון של התירוץ של המתנות כהונה זה הכיוון שאתה אמרת. הוא באמת הולך במהלך הזה. אני שמעתי תירוץ מהמקיב, האדמור מפוריסוב. שאמרתי פעם לאדמור שבכזה תירוץ לא שמעתי מעולם. אומר האדמור, אמר לי האדמור, תירוץ נורא, נורא מאוד. הוא אומר, שנה שלמה יוסף עשה את המסירות נפש הכי גדולה שיכולה להיות בעולם, במציאות, כנגד היצר הרע. אומר, אתה מצד יוסף, מצד הנהגת יוסף,
אין שלמות יותר גדולה ממה שאתה עשית. אין שלמות יותר גדולה. ויוסף הוא צדיק, הוא כל יום אמר לקדוש ברוך הוא, אבא זה רק אתה, זה לא אני. אמר לי האדמו"ר, בלשון הזאת אומר, אבל כל עוד האדם מצליח, לא ימלט ממנו, כחוט השערה של מחשבה, אפילו כחוט השערה, כוחי ועוצם ידי עשו לי את החיל הזה. הקדוש ברוך הוא יראה לי יוסף, ביום האחרון, יראה לי יוסף הצדיק, יוסף, אתה רואה? עכשיו אני לא נתתי לך לעשות את העבירה. מזה יוסף למד שכל השנה רק הקדוש ברוך הוא יחזיק אותו. ובזה, אמר לי האדמו"ר, ובזה יוסף זכה להכליל את יוסף ודוד ביחד. כי כל אדם בפרטיות שלו צריך להכליל את שתי המידות האלה ביחד. השלמות שלו, השלמות של יוסף הייתה ביום הזה. לכן אומר הזוהר הקדוש, שעכשיו, שהוא עמד בניסיון הזה, עמד, הבין שכל מה שהקדוש ברוך הוא, כל מה שהוא עומד זה בסייעתא דשמיא, זכה שתתעטר בו מידת היסוד העליונה. זכה להיות משיבת הרועים. כשהוא השיג את מדרגת דוד בבחינה הפרטית שלו, אז הוא זכה להיות משיח בן יוסף. אבל הוא היה צריך להכליל את שניהם ביחד. אז אמר לי האדמו"ר, אז הוא אמר לי, הוא חייך, הוא אמר לי, מכיוון שיוסף הוא שורש המסירות נפש, הספיק ליוסף שהקדוש ברוך הוא יגיד לו, יוסף, אתה לא עומד בניסיון. אבל מכיוון שדוד זה שורש ההכנעה, אז הוא אמר שדוד היה צריך ללמוד את זה אחרי שהוא נפל. היה צריך לעבור את הנפילה כדי ללמוד את הבחינה של דוד. זה דוד עצמו. אז זה נקרא להכליל את יוסף ודוד ביחד. אז אומר רבי נתן בליקוטי הלכות, שכל העבודה שלנו בעולם הזה, זה לברר מתי צריך לעשות מסירות נפש, מתי צריך להיכנע. וזה בירור מאוד קשה. מדוע? אומר רבי נתן, זה נקרא בירור עץ הדעת טוב ורע. מאותו רגע שהאדם הראשון אכל מעץ הדעת טוב ורע, אז איפה הבלבול שלנו נמצא? השם של העץ אומר, הדעת שלנו מבולבלת. היא מבולבלת בין הבחירה והידיעה, בין המסירות נפש ובין ההכנעה. כל הבלבול שיש בתוכנו זה הבלבול של עץ הדעת טוב ורע. אמרנו קודם שבסוכות יש סייעתא דשמיא לברר את זה. למה בסוכות? הגיבור שולח את הגיבורים שלו ממרחק 50 פרסאות, זה השאר ה-50 של הקדושה. מספר את הגמרא במסכת סוכה שלא הייתה חצר בירושלים שהייתה צריכה להדליק אור בלילות חול המועד. מדוע? כי היו בבית המקדש, היו תולים מנורות של אש, אבוקות. אומר רש"י, באיזה גובה תלו את האבוקות בבית המקדש? 50 אמה. ולא הייתה חצר בירושלים שלא העירה מהאבוקות האלה. שואלת הגמרא, עד כמה זה עיר בחצרות? עד כמה, מה השאלה של הגמרא? כמה וולטים עכשיו אתה מעיר? אומרים לך, מעיר כל חצר מעירה, מה עכשיו אתה נכנס לפרטים לדעת? אומרת הגמרא, אישה בוררת חיטים באור של בית המקדש. שואל התוספות, אישה בוררת חיטים, אסור הרי לזה, אסור להשתמש באור. זה אור של הקדש, אסור להשתמש בזה. זה היום מתנגד כאן. אין בריאה, נו. אז אומרים התוספות, לא הכוונה אישה בוררת חיטים, אישה יכולה לברור חיטים. נו, אז מה אכפת לנו אם אישה יכולה לברור חיטים? מה הדקדוק הזה? אבל באמת יש בזה סוד גדול. מי זה האישה הזאת שבוררת חיטים? חיטים עושים לחם, ולחם זה ידוע, זה עץ הדעת, טוב ורע. לכן בלחם יש את הרוחניות האלוקות ויש את הרע. אז כל העניין של עץ הדעת, טוב ורע, זה בכל הפירות, אבל בפרט בלחם. אישה בוררת חיטים, זה השכינה הקדושה, שבלילות חול המועד סוכות, עושה בירור של עץ הדעת, טוב ורע. עכשיו, בלילות האלה, יורד אור לעשות את הבירור הזה. לכן זה היו אבוקות, שהיו תלויים בחמישים אמה, והיו מהשאר החמישים של הקדושה את הבירור הזה. מה העבודה שלנו? כל העבודה שלנו זה לברר את הנקודה הזאת. אם אדם טועה בזה, ובמקום שאדם צריך להיכנע ולהסכים, להגיד לקדוש ברוך הוא, ככה שם אתה מנהיג אותי, אז אני מקבל את זה. מה זה מקבל את זה? בוא נשים מוזיקה, אני אתחיל לרקוד. אבל אני שמח, ככה אתה מנהיג אותי, אתה יודע איך להנהיג אותי. אני לא מבין כלום. אתה יודע.
אבל אם האדם לא יודע את זה, אומר רבנו גילה יסוד מאוד גדול בדבר הזה. כל הנפילות של האדם זה שאדם לא יודע לברר את הנקודה הזאת. שהוא עושה מסירות נפש במקום ההכנעה, או שהוא נכנע במקום המסירות נפש. כשאדם לא יודע את הבירור הזה, שם כל האחיזה של היצר הרע. למה? כי לפעמים האדם צריך להסכים עם מציאות מסוימת. הוא לא מסכים עם המציאות הזאת, הוא נלחם, אבל הוא לא יכול להילחם. כי למה? כי זה גזירה, שזה מה שיהיה. הקדוש ברוך הוא יודע. ככה השם, זה בדיוק מה שהשם עושה בעולם. האדם מתחיל לבעוט. מהביטות האלה, היצר הרע כל כך מוריד את האדם, שחס ושלום האדם יכול ליפול, ממש לשאול תחתיות, בגלל שהוא לא יודע שפה הייתי צריך פשוט להסכים עם השם. להגיד לקדוש ברוך הוא, אבא, ככה אתה רוצה, זה הדבר הכי טוב. אבל זהו היה 10 שנים ביער, הוא אכל גם תוך יומיים, לסגור את הסיפור, אבל 10 שנים הוא הלך ביער. אמת, אמת. אני רוצה להגיד לך, אתה צודק, אני רוצה רק לספר לך משהו, באמת הוא יצא מהיער עם כזה ברור של דעת נפלא מאוד, וזה היה בזכות, לא בזכות התורה שלו, אלא בזכות ה-10 שנים שהוא צעק ביער. כמובן שהוא היה צריך את כל התורה שהוא למד כדי שהוא יוכל לקבל, הוא הכין כלים, אבל הבירור באמת נסע ביער, באמת נסע ביער. על כל פנים, היום אנחנו לא יכולים ללכת ל-10 שנים ליער, אולי יש אנשים שכן, אבל בדרך כלל רוב האנשים לא יכולים ללכת 10 שנים ליער. אבל על זה אנחנו צריכים לדעת שאחד הדברים שרבנו גילה בעולם זה שתפילה, יש מחלוקת הרמב״ם, הרמב״ן, תפילה זה דאורייתא או זה דרבנן, יש בזה סוגיות בדבר הזה. רבנו פסק הלכה אחרת, הוא פסק שתפילה והתבודדות זה המקל ההליכה של האדם היהודי. בדורות שלנו, כדי שאדם יוכל לעבור בשלום את כל מה שעובר עלינו, אחד הדברים הבסיסיים ביותר זה להתרגל לדבר עם השם. אדם שרגיל לדבר עם הקדוש ברוך הוא, השם תראה לי את האמת, הורני השם דרכך, הלך בעמיתך, לבקש הרבה מהשם שאנחנו נדע מה באמת אנחנו צריכים לעשות. אז אומר על זה רבי נתן בליקוטי הלכות שתי נקודות. אדם שרגיל לדבר עם הקדוש ברוך הוא, דבר ראשון, כך אומר בהלכות ברכות השחר על החיל, אומר אדם נכנס תחת כנפי השכינה, ומי זה שיעיז להתקרב אל האדם בשעה שהוא יחס לתחת כלפי השכינה. והדבר השני, לאדם יש סייעתא דשמיא מאוד גדולה לברר את נקודות האמת. אדם שיתפלל על האמת, זה לא, אנחנו לא יכולים לדעת מה האמת. האמת יותר גבוהה מהשכל שלנו ומהדעת שלנו. אנחנו לא יכולים לברר את זה. אבל אנחנו יכולים לבקש מהשם שיברר לנו את הדעת הזאת. ונתן כותב, ונתן אומר, היו לו בעיות בבית. מנת הכותב, היו לו בעיות בבית. הוא קיבל מחברים שלו שהיו צדיקים מאוד גדולים, עצות. אומר רבי נתן, אני מודה לקדוש ברוך הוא שלא שמעתי לחברים שלי. שהלכתי לשדה וצעקתי לקדוש ברוך הוא, והתגלה לי דת אחרת לגמרי. בכלל נגד כל מה שהחברים שלו אמרו לו. כדי לברר את האמת לפני הגאולה בעקבית הדנשיחה, אדם צריך לבקש הרבה מהשם. השם, תראה לי את האמת. הורני השם דרכך, הלך בעמיתך. היום בן אדם, לפני שלשום, התקשר אליי יהודי, אני מכיר אותו שנים, יהודי טוב שלי, ברוך השם, פתאום הוא גילו לו משמיים שהוא צריך לנסוע לאיזה מדינה בעולם, והוא לא מכיר שם אף אחד, ופתאום בא לו איזה, אמרתי לו, לפני שאתה נוסע, לך תצעק הרבה לשם, אם לא היה צרה שם שולח אותך למדינה הזאת. ואיפה אתה יודע בכלל מי שולח אותך למדינה הזאת? הוא אומר, אני לא יודע, יש לי כאלה ממש השגות. אמרתי לו, היצר הרע יש לו השגות גדולות מאוד. יש רוח הקודש מצד הסמך מם. סמך מם יכול להתגלות לאדם. יש מדרש רבה, מדרש תנחומה, פרשת לך לך. אומר המדרש, אברהם לקח את יצחק לעקדה. בא אליו, איש זקן בדרך, אמר לו אברהם, אברהם, לאן אתה הולך? אמר לו, אני הולך ללמוד תורה עם יצחק. אמר לו האיש זקן הזה, אמר לו אברהם, ואני לא הייתי שאמרו לך ללכת לשחוט אותו? אתה חושב שאני לא הייתי? אתה יודע מי אני? אמר לו אברהם, מי אתה? אומר, זה היה סמך מם.
אומר לו, אומר לו סמך מם, אני מלאך שליח של הקדוש ברוך הוא להגיד, להציל אותך מזה שאתה הולך לעשות דבר נורא, אתה הולך לשחוט את הבן שלך, ויצחק יקרא לך זרע, אתה הולך להשמיד את כל ענף הקדושה בעולם. אני הייתי שם, אני שמעתי, אני שליח של השם, אני מלאך של השם, להציל אותך מהעבירה הנוראית הזאת. אברהם אבינו אמר למלאך, לסמך מם, אמר לו, אין אני שומע לך, אין אני שומע לך. אתם חושבים שהסמך מם התייאש? אמרתי לפני כמה זמן שהברסלבר הראשון בעולם זה הסמך מם. הוא מקיים אין שום יוש בעולם כלל. אומר המדרש, אומר המדרש, הלך, חיכה, עכשיו בא בדמות אחרת, בא בדמות אדם צעיר ליצחק, אמר לו, יצחק, לאן אתה הולך? אמר לו, אני הולך עם אבא שלי ללמוד תורה. אמר לו, מה אתה הולך עם אבא שלך? הוא הולך לשחוט אותך. אתה לא יודע שהוא הולך לשחוט אותך? הוא אמר, אם הוא רוצה לשחוט אותי, שישחוט אותי, מה שאבא שלי רוצה יעשה. אמר לו המלאך, אמר לו הסמך מם, אבא שלך בן 137, בגיל הזה בן אדם כבר סדילי, אתה לא מבין שהוא השתבש? הוא חושב שהוא קיבל דיבורים מהקדוש ברוך הוא לשחוט אותך, אתה לא מבין, זה הדברים הכי נוראים בעולם. יצחק אבינו אמר לה סמך מם, אין אני שומע לשום דבר, מה שאבא שלי יעשה זה מה שצריך להיות, אני מתבטא לגמרי לאבא שלי. והלך הסמך מם בבושת פנים. שואלים שאלה על המדרש הזה, אבל איך אברהם ויצחק ידעו את האמת? איך הם ידעו להגיד לסמך מם, אתה לא מלאך, אתה הסמך מם? מאיפה הם ידעו את זה? אז אומר רבי נתן בליקוטי הלכות, אדם שאומר לקדוש ברוך הוא כל יום, אורני השם דרכך והלך בעמיתך, השם תעזור לי לדעת את האמת, שהיצר הרע יגלה לו השגות אלוקות, אבל הקדוש ברוך הוא יעזור לו לראות שזה שקר וזה לא אמת. למה? כי בדרך שאדם רוצה ללכת מוליכים אותו, כשאדם רוצה את האמת אז מוליכים אותו בדרך האמת. אז זה הנקודה, זה התרי משיחי, זה הגמרא במסכת סוכה אומרת, הגמרא במסכת סוכה אומרת, שהגמרא אומרת במסכת סוכה שיש שתי משיחים, כי זה שתי הנהגות, זה הנהגה של הכנעה וזה הנהגה של מסירות נפש, ובכוח הצדיק אנחנו יכולים לברר, אנחנו יכולים לברר מתי זה צריך להתנהג ככה, מתי צריך להתנהג ככה. אבל אומרת, בהמשך אומרת הגמרא, אומרת הגמרא, לולא שלוש מקראות הללו, לא היו יכולים להתקיים רגליהם של שונאי ישראל. ומה זה השלוש מקראות האלה? שלושה פסוקים, שהשלושה פסוקים האלה זה השלושה פסוקים הכי קשים בכל התנ"ך. פסוק אחד אומר, ואשר אראה אותי. מה זה, מי אומר ואשר אראה אותי? הקדוש ברוך הוא אומר ואשר אראה אותי. מה אתה עשית רע? הקדוש ברוך הוא מודה באשמה, בראתי את היצר הרע, עשיתי ונתתי את בני האדם ביד היצר הרע ואין לי מסוגלים לעמוד בזה, והקדוש ברוך הוא מודה באשמה ואשר אראה אותי. זה הפסוק הראשון. הפסוק השני, והנה אתם בידי כחומר ביד היוצר, כן אתם בידי בית ישראל. הקדוש ברוך הוא אומר, אתם לא ביד שלכם, אתם בידיים שלי, כחומר ביד היוצר. והפסוק השלישי, והסירותי את לב האבן, נתתי לכם לב בשר. אומרת הגמרא, השלושה פסוקים האלה מגינים על עם ישראל עד הגאולה. למה הפסוקים האלה מגינים עלינו? אומר רש"י, מהפסוקים האלה לומדים שעם ישראל לא שולט על היצר הרע. אין העוון, רש"י, לשון רש"י, אין העוונות והמצוות בידינו. כשהדין מתעורר על עם ישראל, הקדוש ברוך הוא לומד את השלושה פסוקים האלה, ומתעוררים רחמים גדולים מאוד על עם ישראל. אלוהים. נסיים רק בדבר אחד קצר, שיש גמרא במסכת חגיגה, שהגמרא במסכת חגיגה אומרת, מעשה באחר, אלישע בן אבויה. אז קודם כל, זה לא הזמן עכשיו, אבל אם השם ירצה פעם נדבר על זה, צריך לדעת שאלישע בן אבויה לא היה אדם פשוט. היה אדם גדול מאוד מאוד, וכל הארבעה שנכנסו לפרדס הוא היה הגדול ביותר. הוא טעה, אבל הטעות שלו הייתה במקום מאוד מאוד גבוה, זה לא מקום פשוט. ואז הוא ראה שתי רשויות, מה זה לראות שתי רשויות? הוא ראה מלאכים בהיכלות של עולם היצירה ועולם הבריאה. אז מה הוא ראה? מלאך מתת יושב, מזה כבר מגיעים לכפירה. הייתה לו טעות במקום מאוד גבוה, אלישע בן אבויה. אבל אלישע בן אבויה היה מה שהיה, ויצא מהפרדס ונפל לכפירה.
תקופה לכפירה. אומרת הגמרא, בשעה שנשאר בנבויה מנפטר, לא ידעו מה לעשות איתו בשמיים. לא ידעו איך לדון אותו בשמיים. להכניס אותו לגיהנום, זה טנא. זה טנא שמוזכר בפרקי אבות. יש לו כזאת תורה, אפשר להכניס כזה תלמיד חכם לגיהנום. להכניס אותו לגן עדן, אפשר להכניס אותו לגן עדן, יש לו עבירות. לא ידעו מה לעשות איתו. אומרת הגמרא, יום אחד עבר רבי מאיר ליד הקבר של אלישע בן נבויה, והצדיק ישר רואה מה קורה למעלה, למטה, ראה שאלישע בן נבויה לא פה ולא פה. אמר, זה לא פתרון, יותר טוב יכניסו אותו לגיהנום, יכניסו את אלישע בן נבויה לגיהנום, יגמור את התיקון בגיהנום, ילך לגן עדן. מה יעזור שהוא לא פה ולא פה? אומרת הגמרא, התחיל לעלות עשן אחרי פטירת רבי מאיר, כי מה שהצדיק גוזר, או בחייו או בפטירתו מיד מתקיים. אז אחרי פטירתו התחיל לעלות עשן מהקבר של אלישע בן נבויה, וידעו שהכניסו אותו לגיהנום. זה היה סימן שהכניסו אותו לגיהנום. עבר כמה זמן, עבר שם רבי יוחנן. רבי יוחנן היה מר הדעת רד ארץ ישראל, תלמיד של רבי מאיר. קרא את העשן יוצא מהקבר של אלישע בן נבויה. אמר רבי יוחנן, אחד היה בינינו חבר שלנו, ככה אתה מתקן אותו? זה לחברים שלנו, אנחנו מתקנים אותו, שולחים אותו לגיהנום? זה היה מהחברים שלנו, הכוונה מהתלמידי חכמים, מה שלחת אותו לגיהנום? לא ניחה, לא הסכים רבי יוחנן בתיקון הזה. אמר רבי יוחנן, מי זה שיקח אותו מידיי? כשאני איתו, מי זה ייקח אותו מידיי? וככה מסיימת הגמרא. כשנפטר רבי יוחנן, נפסיק לעלות השם בקברו של אלישע בן נבויה. הבין? הוציא אותו מהגיהנום. שואל הבן איש חי שאלה. הבן איש חי יש לו פירוש על האגדתות של הגמרא, בן יהוידע. שואל הבן איש חי שאלה על הגמרא הזאת. הוא אומר, שואל הרבי יוחנן, הוא אומר, אבל הרי אלישע בן נבויה צריך תיקון. איך אתה תיקנת אותו? בסדר, הוצאת אותו מהגיהנום. אבל הבן אדם עשה עבירות, ואם יש לו גזרה, הוא צריך לעבור תיקון. אז מה עשית? איך הוצאת אותו מהגיהנום? במה הועלת לו? שהוצאת אותו מהגיהנום, במה הועלת לו? אומר הבן איש חי בלשון הזאת, אמר רבי יוחנן, לא נאה ויאה לתלמיד חכם כזה להיות בגיהנום. הוציא אותו מהגיהנום. כדי לתקן אותו, הביא אותו בגלגול לעולם הזה. אבל הביא אותו בגלגול לעולם הזה, הוא בסכנה עכשיו שהיצר הרע ימשיך להתנפל עליו ולהחטיא אותו. ואדרבה, בגלל שהוא חטא בגלגול הקודם, קל וחומר שהוא יכול להחטיא אותו בגלגול הזה. כך אומר הבן איש חי, אמר רבי יוחנן, אני אביא אותו בגלגול. כשאני אביא אותו בגלגול, אני אתעבר בו. אני אהיה איתו כל משך הגלגול הזה. ואני רוצה לראות, כך אמר רבי יוחנן, ואני רוצה לראות מי הוא זה מהסיטרא אחרא שיעז להתקרב אליו, אלישע בן נבויה שיבוא בגלגול. שאז יש לו עסק איתי. הוא אומר, ובזה הציל את אלישע בן נבויה מדין גיהנום, הביא אותו בגלגול ותיקן אותו. אומר הבן איש חי, הוא מסיים את הפירוש שלו ואומר, הוא רואה בשאר הגלגולים לרבנו הארי, שעיקר התיקונים בדורות האחרונים זה על ידי שצדיק מתעבר באדם ומסייע לו, ואז הסיטרא אחרא לא יכולה להתקרב אל האדם. אז זה היום היה ההילולה של רבנו. אז רבנו אמר, מה לכם לדאוג מאחר שאני הולך לפניכם? רק אל תהיו מזידים, אל תעשו עבירות בזדון, את השגגות אני לוקח עליי. ככה רבנו אמר. צריך לדעת שרבנו אמר את הדיבורים האלה ועוד הרבה דיבורים, רבנו גילה סוד. רבנו לקח שתי עדים, ואמר, אתם עדיי שמי שיבוא אליי ויגיד תיקון הכלל ויתן פרוטה לצדקה, אני אעשה לו טובה נצחית. צדיק, הגמרא אומרת גב רע ולא משנה בדיבורי. זה פשוט שכזה צדיק לא עכשיו, זה היה לפני פטירתו, כמה שבועות לפני פטירתו, אז מה רבנו לא יודע לאן הוא הולך? רבנו לא ידע שהולך לעולם שכולו אמת? אם זה לא היה האמת לאמיתה, ורבנו ידע שיש לו את הכוח הזה, רבנו לא היה אומר את הדיבור הזה. רבנו לא היה אומר כזה דיבור שאני לוקח את הכל על הכתפיים שלי. רבנו, וברוך השם, היום אנחנו רואים שמתקרבים לרבנו, זה לוקח זמן, כי אדרבה, זה שלוקח זמן זה לטובה, כי זה הכל בא מתוך עבודה, בא מתוך המקום שלנו. אבל רבנו הופך כל יהודי שהולך בדרך שלו, רבנו לא מביא אותנו
לתיקון שלנו. בן אומר בחיי מוהר"ן, אני עושה אתכם צדיקים גדולים של עכשיו, של תלמידי הבעל שם טוב. כל היהודי שהולך בדרך של רבנו, בעזרת השם, זה הדיבור של הצדיק, זה ודאי דיבור אמת, ואנחנו רואים, אני שמעתי לפני 30 שנה, דיבור ידוע, לפני 30 שנה שמעתי את הדיבור הזה. מסורת הייתה בברסלב מתקופת רבי נתן, שרבי נתן אמר את הדיבור הזה. יבוא זמן ויהיו שוטרים גויים, שוטרים גויים ישמרו על הציון בערב ראש השנה כדי לעשות סדר בהשתתחות על הציון. לפני 30 שנה אז לא היה, אף אדם לא היה מגיע, לא היה מגיע לציון, חוץ מכמה כניסות שהרב ברלן נכנס בכל מיני תחפושות, דרכונים, תיקון הכללי וכל מיני דרכים, לא דרכים, נכנס, הגיע לציון. אבל אז כבר היה דיבור שיש שוטרים על הציון של רבנו, גוי, שוטרים גויים ישמרו את סדר ההשתתחות. ברוך השם, היום אנחנו רואים את זה, איך זה מתקיים הלכה למעשה, באתגליה זה מתגלה. שנה, ברוך השם, 40 אלף איש היו. לדעת השם, זה כל שנה רואים. לפני, בחודש אלול אמרו לי, מישהו שאחראי, יש לו חברת נסיעות, אמר לי, לא רוצים לנסוע, מפחדים מלחמה באוקראינה, בברית המועצות. אמרתי לו, עד אחרי סוכות, הקדוש רבנו יעשה שלום בין הרוסים ובין האוקראינה. אחר כך לא מבטיחים, לא יודעים מה. אבל עד אחרי סוכות יהיה רגוע, יהיה שקט, אנחנו ניסע, ואתה תראה שיבואו הרבה יותר מהרה שבאו לפני זה. זה מה שהבן איש חי אומר, הצדיק הולך איתנו, ובאמת אין סוף בלבולים, אין סוף ניסיונות יש, אבל ברגע שאנחנו זוכים ללכת עם רבנו בהתקשרות, יש, וזה נסיים, יש לשון בליקוטי הלכות, רבי נתן אומר, אפילו ייפול אדם לאבונות גדולים, אם גם משם יחזיק את עצמו עם הצדיק, גם מאבונותיו יעשו כלים לקבל אור אין סוף. ודאי שאף אחד לא אומרים ללכת חס ושלום, ללכת לעשות עבירות, אבל בדור שלנו, בניסיונות העצומים שעוברים על כל אחד ואחד מאיתנו, אף אחד לא רוצה עבירות, אנחנו רוצים מצוות, אנחנו רוצים להיות בתורה, בתפילה, רק במקומות טובים, אבל מי יודע מה ילד יום, כל יום זה. אבל צריך לדעת, לא לעזוב את הרצונות, את הכיסופים, לא לעזוב את ההתקשרות עם רבנו, והרבנו יהפוך את הכל, וברוך השם רואים את זה, ברוך השם רואים את זה הלכה למעשה, רבנו הופך את כל העולמות. עוד מעט, רק באמת זה לסיום, באמת לסיום, תגיד, איך רבנו אמר כל העולם יהיו ברסלב, אז אף אחד לא מבין את זה, איך כל העולם יהיו ברסלב? גם ברסלב לא מטיפים כאלה, בכלל לא הולכים לעשות, תניחו תפילין, ברסלב בכלל אין להם את העניין הזה. אבל למה כל העולם יהיה ברסלב? איך כל העולם? אני אגלה לכם את הסוד. איך כל העולם יהיה ברסלב? הקדוש ברוך הוא מנהיג את העולם, לקראת הגאולה יורד צמצום לעולם. הצמצום הזה גורם שלאף אדם, לאט לאט, ואדם רואה, אין מי שיתן לי דעת, אין מי שיתן לי חיות. הוא הולך לרב שלו, הולך לצדיקים, הולך לבקש ברכות, אבל אף אחד לא עוזר לו בצמצומים שלו. עכשיו הוא בא לרבנו, פוגש איזה חבר שלו שהתקרב לקבל כמה שנים לרבנו. הוא אומר לו, אז החבר שלו רואה אותו הולך ככה מצומצם כולו. הוא אומר לו, כמה דיבורים מרבנו. פתאום הוא, הבן אדם לא מבין, אני לא מבין למה אני פתאום חי. פתאום האדם מרגיש כזה חיות. היה מישהו באחד היישובים ביהודה שומרון, בן אדם עם ראש גדול מאוד, בן אדם חכם מאוד, פעל פעולות עצומות נפלאות, ואמרו לי, זה אף פעם בחיים שלו לא התקרב לרבנו. אז בסדר, לא התקרב, לא התקרב. השם יודע מה צריך להיות. אחרי שנה פתאום ראיתי אותו באומן. שאלתי אותו, מה קרה, איך הגעת לאומן? הוא אומר, אתה יודע מה עבר עליי? כל הצמצומים של כל העולם ירדו עליי. והלכתי לרבנים שלי, הלכתי לספרים, הכל הכל. שום דבר לא עזר לי. בא לה איזה חבר שלי שלפני כמה שנים התקרב לברסלב, אמר לו, מה אתה מסתובב? יש ליד הבית שלך, אתה ביישוב גר, בשומרון, יש ליד הבית שלך שדה, לך תדבר עם השם בשדה. אומר, אני בחיים לא הייתי שומע לו, רק לא הייתה לי ברירה, עשיתי את כל העצות, שום דבר לא הועיל לי. אז הלכתי לשדה, אומר, התחלתי ללכת לדבר עם השם, פתאום הרגשתי כזאת הרחבה, הרגשתי כזה אורות גדולים, הכל מתחיל להסתדר. אז הבנתי, מי יכול להגיד לי דיבור אמיתי? רבנו אמר כל העולם יהיו ברסלב, הוא התכוון שירד כזה צמצום לעולם, שאדם ילך לכל התורות, לכל החכמים,
לא יועילו לו שום דבר. אז הוא כבר בנית ברה, הוא יתפוס איזה חבר, ברסלבר שלו, שהוא בכלל לא רצה לדבר איתו. והוא תמיד היה משגע אותו, רבי נחמן, רבי נחמן, היה משגע אותו, לא רצה לשמוע אותו. בלית ברירה, הוא מתחיל לדבר איתו. פתאום הוא אומר לו כמה דיבורים, הוא מרגיש חיות כזאת פנימית, הוא מרגיש כזה אור פנימי, כזאת שמחה. הוא אומר, אין לי ברירה, אני חייב ללכת עם אחר, אני חייב להיות חבר שלו, אין לי ברירה. זה כל העולם יהיו ברסלב, זה הכוונה. יהיו ליטאים, יהיו חסידים, יהיה גור, יהיה בלז, וכולם ילמידו ליקוטי מוהר"ן, כולם יתחילו ללכת לעשות התבודדות. רבנו לא אומר שלא יהיה בלז ולא יהיה גור, אלא גור ובלז יהיו ברסלב. יצטרכו לקבל את הדעת הזאת. בעזרת השם, השנה, עוד מעט, הצמצום יגיע גם לממשלה, שיבואו לעשות ישיבת ממשלה, לפיד יגיד לנתניהו, ביבי, אין לי מוחיד, ביבי, אין לי מוחיד, אני לא יודע. הוא יגיד לו, לא, אבל יש פה בעיה, חייבים לדבר, אבל אין. אז ביבי יגיד לו, תשמע, יש לי בת, סיפור אמיתי, הבת שלו ברסלבית. כן, ברסלבית. אז הוא אומר, תשמע, פעם הבת שלי אמרה לי כמה דיבורים משתפכות הנפש. יאיר, בוא נלמד קצת השתפכות הנפש, אולי זה ילדו. יתחילו בממשלה להגיד, בבלית ברירה יגידו כמה דיבורים משתפכות הנפש. פתאום יאיר לפיד יגיד, וואה, אני מרגיש ממש אור, מתחיל להעיר לי, מתחיל להעיר לי. ואז, בלית ברירה הם יקבעו כל ישיבת ממשלה, 5 דקות, או ישיבת נפש או השתפכות הנפש. ואז אנחנו נראה, פתאום יתחיל, פתאום אף אחד לא יבין, הם מדברים בדעת, פתאום ביבי מדבר בדעת, כבר התייאשנו, בעזרת השם. התחילו לתת דקה, התחילו לתת דקה.